בכל מאבק יש שני צדדים שאני רוצה לספר עליהם, שני צדדים עיקריים שנמצאים במאבק. שני סוגי אנשים. יש הצד שנאבק בשחיתות, במושחתים, בעבר אני קורא להם, וחשוב מאוד לסמוך על השחיתות הזאת. אנחנו צריכים לחשוב גם מה עושים אחרי זה. השחיתות לא מהיום, השחיתות הייתה גם קודם, גם הראש ממשלה הקודם בכלא היה, גם זה שלפניו הוא אשם, וגם זה שלפניו מדברים רעה. השחיתות נמצאת פה בכל נגזרת שיש לנו במדינה. ואם אנחנו רוצים לשנות באמת, אנחנו צריכים לדעת לא רק לטפל בביבי או מנדלבליט, אלא לטפל בכלל השיטה ובסדקים שיש בה. בפברואר התחלנו לעשות כינוסים ומפגשים ששואלים את הציבור מה באמת צריך לעשות בשביל לסגור את השחיתות. למה אנחנו פה בעצם? אנשים יצאו החוצה. האם כולם רוצים רק להעיף את ביבי או רוצים להעיף את השחיתות? מה המטרה שלנו? להעיף את ביבי. להעיף את השחיתות. כולם, ואני יכול להגיד לכם שלא רק מהשמאל, גם בימין יגידו אנחנו לא רוצים שחיתות. ההורים שלי הם ליכודניקים. אני קשה לי מאוד לצעוק על מישהו שהוא שקרן וגנב, אבל אני כן יכול להגיד שהמערכת המשפטית שלנו צפוקה. ואם אני אומר שהיא צפוקה, אני צריך גם לתת פתרונות איך לסדר אותה. ואתם, הציבור הזה שנמצא פה, ואני קורא לכל המבוגרים שנמצאים פה, המבוגרים האחראים, אל תדברו רק על השטות של המושחת העכשווי, אלא תתחילו לדבר על השיטה. אם אנחנו מפגינים אצל היועץ המשפטי, צריך לדעת שאת התפקיד שלו צריך לפרק לשתיים. צריך לדעת ששומרי הסף שלנו, שומרי הסף שלנו ברמת המדינה, היועץ המשפטי, המפכ"ל, מבקר המדינה, הפרקליט של המדינה, כולם ממונים על ידי ראש הממשלה. מה זה משנה אם יבוא ראש ממשלה אחר? האם אנחנו לא מעדיפים לעצור את השטות הזאת ולהגדיר שיהיה מינוי מבוקר מסודר של ועדה חיצונית ולא ראש ממשלה? הבקרה הרם, הפרקליטות, כל מי שאני שומע אומר מושחתים, מושחתים, בתי המשפט אומרים מושחתים היום. מי עושה את הבקרה עליהם? הם על מה מבצעים את הבקרה עליהם. האם לא נכון לחוקק חוק שהבקרה תהיה חיצונית על כל שומרי הסף שלנו? שהבקרה שמבקר שתהיה חיצוני שיבדוק שהם באמת עובדים עבורנו ולא עבור מישהו אחר. עכשיו, אמרו לי, אני יכול לסלוק עוד כמה דברים, שני קדנציות. הרי ברור שמישהו יישאר 3-4 קדנציות, בסוף הוא ימצא את הפגמים. לא עדיף לחוקק שאומר שתי קדנציות, מקסימום לראש ממשלה, ראש עיר, אמר את זה ראש הממשלה הנוכחי. חושפי השחיתויות שלנו, בהפגנה שם יש לנו חושפי שחיתויות, רפי, מני, חברים. עכשיו, יורדים להם לחיים, וזה לא רק הם, יורדים להם לחיים, ויש הרבה מאוד כאלה שיודעים שיש שחיתות ומפחדים לצאת החוצה. האם לא נכון לחוקק חוק שיטפח את חושפי השחיתויות, שיעצים אותם, שישמור עליהם, שאי אפשר יהיה לתבוע אותם, שיהיה אינטרס, בארצות הברית מעריצים אותם, פה הורגים אותם. בארצות הברית מעריצים ומעריכים את חושפי השחיתויות ופה אנחנו הורגים אותם. האם לא נכון לחוקק חוק כזה שישמור עליהם ולא יקרה מקרה כמו רפי רותם ושוקי בישול? אני יכול לזרוק פה לפחות 10 רעיונות עכשיו. אחד מהדברים שאמר לי ברק, דן ברק אמר לי פה, תבוא, אתה הצלחת לבוא, והיה לי קשה מאוד להגיע היום. אתם לא צריכים אותי בשביל לדבר, אתם לא צריכים אף אחד בשביל לדבר, ואם אתם נמצאים פה, תחשבו מה אתם צועקים החוצה. כי אם תצעקו שחיתות, נקבל עוד שחיתות, ואם נצעק את הפתרון, נקבל את הפתרון. אני אומר, תתחילו לדבר פה על הפתרונות, להציף את הפתרונות החוצה, לספר עליהם. אנחנו מתכוונים, אנחנו מובילים עכשיו לפתח תקווה, אני נוסע לפתח תקווה, מתחיל מעגל שיח שם, שבו אנחנו רוצים להגדיר 10 דיברות למיגור השחיתות, אם איתם התחלתי לפני משהו כמו חצי שנה. 10 דיברות למיגור השחיתות שעליהן נסכים כולנו. אני רוצה, כשאני יוצא למאבק, לדעת על מה אני יוצא. בואו נסכים על 10 דברים,
ואותם נציב הממשלה הזאת וגם לאופוזיציה וגם לקואליציה, ונגיד בואו נשים סוף לשחיתות, בואו נצעק מה נכון למדינה וניתן תקווה למדינה קדימה. כל דבר שאותו חושף שחיתות יתעד שפוגעים בו בצורה זו או אחרת, יועץ משפטי שמבקר המדינה, מבקר המדינה בעצמו או גוף אחר שיהיה אחראי על חושפי שחיתויות, הוא צריך לשאול את השאלות הנכונות עם סנקציה של הליך פלילי נגד אותו מעסיק. אתם איתי בראש? לגמרי. ובסיטואציה הזאת יהיה מצב שהמעסיק המתונף והמושחת לא יתעלל, יפגע בפרנסה ובעבודה של חושף שחיתויות. כיום זה לא מתבצע, זה לא עובד בצורה כזאת. כיום המעסיק יכול לעשות בחושף שחיתות מה שהוא רוצה. אתה יכול לספר על הגוף של החושפי שחיתויות שקיים היום? כמה אנשים עובדים בגוף הזה של חושפי השחיתויות? מה זה גוף? אין גוף. יש דבר שנקרא מבקר המדינה, ומבקר המדינה, אני מדבר לך על אנשי חוק, אני ב-30 שנה האחרונות, חוץ מקרמשניט מהמשטרה, שחשף את השחיתות של המפכ"ל קראדי, ואני כאילו מהחבר'ה של רשות המיסים, היחידים שקיבלנו הגנה. קרמשניט, ההגנה של קרמשניט מתבצע, קרמשניט זה ניסב משנה אפרים ארליך, שוטר מעולה, שנלחם בפשע ומחוס על אוויר. ההגנה של אפרים ארליך, קרמשניט מתבצעת בצורה הזאת, במקום להיות במשטרה, הוא היום מחבר אש לראשון לציון. אז תגידו לי יותר אם זה הגנה, ואני, אתה יודע בדיוק. אז אין הגנה. איזה הגנה? הכל חי. בחרת, זה כאילו חסוי. זאת אומרת שחוק הזה כאילו חובה. למעשה כן, למעשה החוק של הגנה של חושפי שחיתויות היא לא נותנת מוטיבציה לחושפי שחיתויות הבאים לבוא לחשוף שחיתויות. וזה מה שקורה. תראה, אם אתה תסתכל על חמישה גורמי אכיפה שנמצאים פה במדינה, כל האנשים שחשפו שחיתויות בגופים האלה, כולם קיבלו בראש ואחריהם לא באו אחרים. לדוגמה, בשבק, בפרשת 300, שלושה אנשים, פלג, רדאי, רובן חזק ואדם בשם מלכה, חשפו את השחיתות של קו 300. יודעים על מה אני מדבר? חשפו את השחיתות של קו 384, הם קיבלו בראש, אחריהם לא היו אנשים אחרים בשבק. הפרקליטות ליאורה גלעד ברקוביץ' חשפה את השחיתות בתיק של אריאל שרון, חטפה כתב אישום, לא ישבה בכלא בפועל, אבל העיפו אותם הפרקליטות ועל תנאי וכל הדברים האלה. במשטרה, קרמשניט ואמיר גור חשפו את השחיתות של קראדי, שנייה, חשפו את השחיתות של קראדי, קיבלו בראש, בחוץ. ומבקר המדינה, עורכת הדין, אני חושב, מיכל דחוח, עורכת הדין, נכון? כן. מיכל דחוח הלוי חשפה שחיתויות במשרד מבקר המדינה, העיפו אותה, פיטרו אותה. ברשות המיסים, 15 חברים שלי, 14 חברים שלי ואני, חשפנו שחיתות ברשות המיסים, מתוכם 6 בחוץ ו9 עציצים. בלי מה שהם עושים אתה יודע, אני שם זין עליהם. זאת אומרת שהחקיקה בנושא של... אין, אין חקיקה, צריך לשנות את זה. הכל שטויות. שמעתם? יש לנו הצעת חוק בנושא של שינוי החקיקה בנושא של חושפי השחיתויות. זה מה שדיברנו, זה אחד מהסיפורים. תדבר על מעיין אגם. לא, מעיין, אני יכול לדבר על מעיין. אתה רוצה לשמוע מעיין אגם? אני אדבר איתך. מעיין אגם, מעיין אגם חשפה את השחיתות של השר הפושע אברהם הירשנזון בקופת חולים כללית או מאוחדת, לא משנה כרגע, לא זוכר, מאוחדת, קופת חולים מאוחדת. אברהם הירשנזון כשר אוצר נשלח ל5 שנות מאסר ביחד עם אנשים נוספים. מעיין אגם, כמו שאתם יודעים, היה איתה אירוע מאוד מאוד, שני אירועים לצורך העניין של ניסתה, מה שנקרא לשים קץ לחייה. היא כרגע בחוץ, הצלחנו בדרך מסוימת למצוא לה כרגע עבודה. מקווה מאוד שהיא תחזור לחיים. ברור.